היי. היי, היי. נעים מאוד. נעים מאוד. יורם. ג'וזי. כן. כן. אז מה ככה, מה שלומך? מה נשמע? יורם? בסדר? יורם? יורם! על מה אתה מסתכל? על מה אתה מסתכל? לא, לא, כלום. את תשכבי איתי, נכון? אחרי הדייט היום, את תשכבי איתי, כן? מה זאת אומרת? מה, אתה בלחץ או משהו? לא, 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 לא. לא בלחץ, אני רק רוצה לדעת. את נמשכת אליי? אני לא יודעת, עוד מוקדם להגיד. מה קרה? מה כל הלחץ הזה? מה יש לא לדעת? את נמשכת אליי, לא נמשכת אליי. זה דייט ראשון, כאילו. בסדר, אני רוצה לדעת, אני רוצה לדעת אם את נמשכת אליי. אני לא יודעת, לא יודעת, אני לא יודעת. אבל אני רוצה לשכב איתה, למה? אני רוצה לשכב איתה. מה אתה בוכה? אני לא בוכה, לא בוכה. היא לא רוצה לשכב איתי. בסדר, אתה תמצא נשים אחרות שישכבו איתך. אין נשים אחרות, אני רוצה לשכב איתך. אבל אני לא רוצה לשכב איתך. למה? את תשכבי איתי. את תשכבי איתי. לא. קצת. לא רוצה לשכב איתי. אימא, היא לא רוצה לשכב איתי. די, תפסיק, אתה עושה לי בושות, די. לא מורה, לא מורה, אני רוצה לשכב איתך. די, נו, מספיק. שכב איתך. די. אז אולי לפחות נתנשק. אוקיי, נשק. נזמין? כן. מלצרית? אז מה את עושה בחיים? אז תגידי לי, איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידה.